מוזר. הטיל פה, אבל אין אף אחד איתו. זה מחויה לזמן של השיגור. טוב, אם רק מישהו מאיתנו ידע לפרק פצצות. מתתיהו. אה? אני אוהבת אותך. יאללה, אל תתן לי להפריע לך. אני חיפשתי אותו שם עכשיו, אמרו לי שהוא יצא לטקס. מוזר. ניסית לתפוס אותו? הוא לא זמין. את יכולה אולי לבדוק אם הוא שלח לך הודעה או משהו בטלפון? בטח. שנייה, אני אדליק אותו. לא, אין שום הודעה. טוב. אם תשמעי משהו. קרין, בואי מהר. תן לי להיכנס, בבקשה. כי פה מישהו שמאוד דומה לראש הממשלה. זה בגלל שהוא ראש הממשלה. פנימה, שלא יתעשו בשום אופן. זה ראש הממשלה האמיתי, תיתנו לו להיכנס. עכשיו, אם את רוצה להמשיך לחיות, תגידי לאנשים שלך לשחרר את כל בני הערובה. Yeah.